שלום לכולם ותודה שהצטרפתם אליי. היום אנחנו הולכים להכין פחזניות קצפת, אז בואו נתחיל לאפות. אנחנו מכינים עכשיו את הבצק רווך. אנחנו מתחילים עם חלב, מים, סוכר, במלח, בסיר. נוסיף את החמאה חתוכה לקוביות קטנות, על מנת שתימס יותר מהר. ואנחנו מתחילים לחמם. ברגע שהנוזלים מגיעים לרתיחה וכל החמאה נמסה, אנחנו נוסיף בבת אחת את הקמח ונערבב עד שנקבל בצק אחיד, כמו במרקם מאוד דומה לפירה תפוחי אדמה. ברגע שזה מגיע לרתיחה, להיזהר שזה לא יגלוש מהסיר, לשפוך בבת אחת רתיחה טובה ולשפוך בבת אחת את הקמח. אנחנו מערבבים עד שאנחנו נקבל, כמו שאמרתי, כמו מרקם של תפוחי אדמה, כל הקמח יספוג את הנוזלים. פשוט לאט לאט לערבב. אפשר כבר לכבות את האש בשלב הזה או להנמיך. רוצים לראות שזה מתנתק מהדפנות. אש נמוכה. שיש לנו תערובת אחידה. אנחנו מעבירים עכשיו את המסה הזו לקערת המיקסר עם וו גיטרה, ואנחנו נפעיל אותו במהירות ממש נמוכה, כי אנחנו בעצם רוצים בשלב זה רק שהמסה הזאת תתקרר, כדי שנוכל להוסיף פנימה את הביצים. אז מהירות נמוכה. בזמן שהבצק שלנו מתקרר, יש לנו כאן את הביצים, ומה שאנחנו נעשה זה לטחון אותם, אפשר גם לטרוף אותם, על מנת לאחד את החלבון מהחלמון, ולשבור את האלסטיות, ככה זה יהיה מאוד נוזלי ולא צמיגי, ואנחנו נוכל לשלוט על כמות הביצים שאנחנו מוסיפים לתוך הבצק. ואנחנו מתחילים לאט לאט להוסיף כל פעם שלוק של ביצה, ברגע שזה נספק פנימה, מוסיפים עוד. אנחנו רוצים להגיע למצב שהבצק שלנו מבריק וחלק, אבל צריך להיזהר לא להוסיף יותר מדי ביצים, תכף אני אראה לכם לאיזה מרקם אנחנו צריכים להגיע. אז כל פעם שלוק של ביצים, נספק פנימה, ממשיכים הלאה. אנחנו נעצור רגע. ננתק את הבצק שנדבק לדפנות ונמשיך. עוד לא סיימנו. בשלב מסוים זה נראה שהבצק מתפרק, לא להיבהל, להמשיך הלאה עם הביצים. שוב, אנחנו צריכים להגיע למצב שהבצק שלנו מבריק וחלק. אז יש לנו עוד ביצים להוסיף. אני רוצה לציין שכמות הביצים שרשומה במתכון היא נקרא לזה מגדר ההמלצה. לא בהכרח נצטרך את הכל ולא בהכרח לא נצטרך יותר. אנחנו צריכים ללכת לפי המרקם של הבצק ולא לפי כמות הביצים. אז אני ממשיכה להוסיף. כל פעם קצת, שלא בטעות, נוסיף יותר מדי. אנחנו שוב ננתק מהדפנות. נעשה ערבוב אחרון. ונבדוק את הבצק שלנו. אנחנו כמעט סיימנו מהביצים שהיו לנו, אבל שוב, יכול להיות שנצטרך יותר. אני עוצרת רגע לעשות בדיקה. הבדיקה שלי היא בעצם להרים את הבצק, ואני רוצה לראות שברגע שאני מרימה את הבצק בצורה כזו, הבצק זורם למטה בקלות ונוצר פה משולש. אני רואה שיש קצת כבדות עדיין בבצק, אז אני ממשיכה להוסיף ביצים. ושוב, כל פעם
כשאנחנו מתקדמים מוסיפים ממש מעט ביצים על מנת לא לשים בטעות יותר מדי, כי אין לנו דרך אחר כך לתקן את הבצק. אנחנו נעצור, נעשה שוב פעם בדיקה, לוקחת עם הלקקן מעט מהבצק, אני מרימה למעלה, ועדיין אני יכולה לראות שהבצק לא זורם בקלילות למטה, אז אנחנו הולכים להוסיף לפה עוד קצת ביצים. הבצק שלנו מוכן, אני מרימה ואני רואה שהוא זורם למטה בקלילות ונוצר כאן משולש. אנחנו נעביר את הבצק לשקית זילוף עם צנתר חלק. אנחנו מכינים עכשיו את הקרקלין, שזה שכבה מאוד מאוד דקה של בצק פריך, סוג של בצק פריך, שהולך לעטוף את כל הפחזניות שלנו. בסך הכל אנחנו מכניסים את המרכיבים במעבד מזון, יש לנו קמח, חמאה קרה חתוכה לקוביות קטנות, ויש לנו פה סוכר, שבמקרה הזה בחרתי לשים סוכר לבן, אבל אותו מתכון אפשר לעשות עם סוכר חום, כהה או דמררה. אנחנו מעבדים עד שיש לנו בצק אחיד. הקרקלין מוכן, אנחנו נעביר אותו על גבי דף גיטרה, אפשר לעשות את זה גם עם נייר אפייה. אנחנו נסיים לאחד את הקרקלים בצורה ידנית, שלא יהיה לנו פירורים אלא בצק אחיד. ואנחנו נרדד אותו עכשיו לעלה הכי דק שאפשר. נשים עוד דף אפייה מעל, דף גיטרה סליחה, מעל, ובעזרת המערוך אנחנו נרדד לעלה דק. הקרקלין שלנו מרודד לעלה ממש דק, אפשר לראות כמעט שקוף. אנחנו מכניסים אותו עכשיו למקפיא כחצי שעה, עד שהוא יקפא ונוכל בקלות לקרוץ עיגולים שאנחנו הולכים להניח על הפחזניות. העברנו את הבצק שלנו לשקית זילוף עם צנתר עגול חלק, ואנחנו הולכים לזלף עכשיו בועות עם מרווחים ביניהם, ולזכור שהן גם מכפילות את גודלם באפייה, אז לא לזלף אותם גדול מדי. פשוט אני לוחצת, נותנת לחומר לצאת, מפסיקה ללחוץ ומנתקת הצידה. שוב פעם, מרווח, בלי לזוז, לתת לחומר לצאת עד הגודל שרוצים וננתק. סיימנו לזלף את הפחזניות, מה שנשאר לנו עכשיו זה לקרוץ את הקרקלין ולהניח אותו מעל. הקרקלין שלנו קפוא, אני אשחרר אותו מהדף גיטרה משתי הצדדים, שיהיה לי קל להרים אותו. צד אחד, צד שני, ואני מתחילה לקרוץ עיגולים, ואני מניחה אותם בעדינות על הפחזניות. סיימנו לקרוץ את הקרקלין, כל השאריות שנשארו אפשר לחכות שהם טיפה יפשירו, לרדד אותם מחדש ולשמור אותם במקפיא עד 3 חודשים לשימוש חוזר. הפחזניות שלנו עכשיו נכנסות לתנור, תנור שחומה מראש ל-150 מעלות, משהו כמו חצי שעה עד שמציבות וזהובות. אנחנו מכינים עכשיו את הקצפת, נשים בקערה של המיקסר את השמנת המתוקה, ביחד עם אבקת סוכר והפודינג, ונקציף עד לקבלת קצפת יציבה.
הקצפת שלנו מוכנה ויציבה, ואנחנו נעביר אותה עכשיו לשקית זילוף עם צנתר חלק. אנחנו מרכיבים עכשיו את הפחזניות. עם סכין מסור, אנחנו מורידים את השליש העליון בזהירות. אני אשים בפנים קצת תרליני של אגוזי לוז. תרליני פשוט שאפשר לקנות או להכין, הכנו את זה כבר בשיעורים קודמים. קצת בתחתית. ומעל אני אזלף בועה שמנה של קצפת. בעזרת קורצן אני קורצת את המכסה כדי שיצא יותר ישר וחלק. אנחנו מניחים למעלה בלי למרוח. אנחנו נפזר קצת אבקת סוכר. ויש לנו כאן קצת אבקת וניל. הפחזניות שלנו מוכנות, אני מקווה מאוד שנהניתם מהשיעור. אנחנו ניפגש בקרוב בשיעור חדש.